שם שלך, ויש לנו נועם ורון, ואביגייל כתוב פה, אבל יש לו, יש פה שלושה בנים. אז בטח, או שאחד מכם זה אביגייל, הבנתי. תמיד אפשר לשנות שם את השם, אפשר לעשות רינאים. ואוסנת רואה זום בנהיגה, אז אוסנת, אתה תקשיבי לנו, ואנחנו רואים את לירז, כמה בנות יש שם אצל לירז, איזה יופי. ויש פה את אילל אופק ויעל ולאון ותבור ואפרת אברהם, שהם גם עכשיו עושות משהו עם הרקע שלהם, מאוד יפה, וגיא ורונן סטרן, רונן שטרן מארצות הברית מצטרף אלינו אפילו. היי, שלום ילדים. וואו, יש לנו פה אורחים מארצות הברית, ויש לנו פה עוד אנשים מארצות הברית שכתוב סקול טווינס. מי זה סקול טווינס? מעניין. מי זה סקול טווינס? אני לא מזהה. אבל יש לנו פה גם, אני מתאר לעצמי, את המשפחה שלנו מבלגיה. נכון, איפה הם? תכף נמצא אותם. וואו, כמה אנשים יש בזה, קשה. ועומרי ברנאה, ויאני, ובטי, וואו, כמה אנשים. ושרון וייסדורף, אני רואה פה משהו. ואל צוקר, שיש לה רקע ממש מגניב. ממש ממש מגניב, תראו. הזוהר הצפוני. וואו, איך עושים כזה רקע שזז? צריך ללמוד את זה. מי עוד יש לנו פה? ואסתר ויעל, עם שני בנים שם מקדימה, אני רואה. ויש פה מישהו שנקרא אנחנו. ויער ברבש, עם תמונות על הקיר, אני רואה פה מאוד יפות. ועידו אלבז, אני רואה. ואיריס, ואיתמר, ויונתן, ומרינה, ואוהד גלזר, ותום וגל, וגיא נחום. וואי, וואי, וואי. בואו נראה מי עוד אצלנו, ותכף אנחנו מתחילים. ממש עוד דקה שתיים אנחנו מתחילים. הפעם לא יציירו על המסך בזמן ההרצאה, אנחנו עשינו קצת שיעורי בית, אז לא יציירו. תוכלו לכתוב קצת בצ'אט, השארנו את הצ'אט פתוח בשביל שאלות, אז לא צריך לחפור יותר מדי בצ'אט, תשאירו אותו ממש. אם יש לכם שאלה בזמן שיש את ההרצאה, אז אנחנו ממש ממש נשמח לשמוע מכם. אני רואה שכולכם מצטרפים לאט לאט, הנה מתמלא הזה, כמה? יש לנו כבר 155 אנשים, בסדר, ויש לנו גם צופים דרך דף הפייסבוק, אז בכלל אנחנו כבר הרבה אנשים. טוב, אז 6:03 דקות, בואו נראה רגע אם יש לנו עוד מצטרפים כרגע, החדר סגור, אז מי שמצטרף, יצטרף אלינו בזמן אמת, אין מה לדאוג. 156, אני רואה שממשיכים להצטרף אלינו, 157, נחכה עוד דקה, ברשותכם נחכה עוד דקה, בואו נראה, נעשה עוד פעם סיבוב, ורון השואם אני רואה פה שכתוב, מישהו עם אוזניות, ובן פריזת אני רואה פה, ומאיה ונועה, ועומרי ברנאה, ושירה, וקרני ועברי, והנה פרופסור עידן סגב גם מצטרף, תראו אם אתם יכולים למצוא את פרופסור עידן סגב שם בין כל האנשים, הוא אחראי על פרונטירס, אז בכלל תעשו לו שלום, יש לו רקע ממש ממש מגניב, תחפשו שם את פרופסור עידן סגב, תראו איזה רקע יפה יש לו, והרם לאורי אגל שיש לו רקע של פרונטירס, זה מאוד יפה, וזהו. טוב, פרופסור לירן קרמל נמצא גם איתנו, מה שלומך פרופסור לירן קרמל? הכל מצוין, תודה. יפה. איך אתם שומעים את פרופסור לירן קרמל? תעשו ככה עם האצבע אם אתם שומעים טוב. יפה, הנה צור, אני רואה שומעים טוב. ומי עוד יש פה? את לירז, והנה אוסנת הגיעה הביתה, אז עכשיו היא לא צריכה לראות את השידור בנהיגה, בכלל מצוין. ואני רואה שנתתם פה את האצבעות, יופי, אז אנחנו שומעים טוב. אז מה שנעשה היום, אנחנו נספר לכם על DNA עתיק, זה באמת היה אחד הפרקים הכי פופולריים בכל הסדרה הזאת, ואני חושב שתמיד שמתחילים לדבר על דינוזאורים ועל ממוטות, זה הופך להיות מעניין. אני יכול להגיד לכם, למי שפה שמאזין גם להיסטוריה לילדים, שבעונה 4, עכשיו אנחנו בעונה שלישית, בעונה 4 גם יהיה פרק על דינוזאורים. חלקכם ביקשתם, אז בכלל אתם תרוויחו. אז היום גם נתחיל לדבר על דינוזאורים, למה לחכות לעונה 4. אז פרופסור לירן קרמל עכשיו יציג לנו מצגת, שבה אנחנו נדבר על כל מיני דברים מעניינים. אם עולות לכם שאלות, תשאלו, ואנחנו נבחר מבין כל השאלות, גם אלה ששלחתם אלינו וגם כאלה שתשאלו פה, אנחנו נשאל את הפרופסור, וככה נעשה את זה בערך שעה.
עד שימאס לכם. מוכנים? יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז תודה רבה יובל על, על ההקדמה, ואני אתחיל עם המצגת. אתה רוצה להגיד אולי כמה מילים על עצמך, כי לא הצגתי אותך. כן, אז אני, קוראים לי לירן קרמל, ואני חבר סגל באוניברסיטה העברית, במחלקה לגנטיקה, וכל מה שאני עושה, אני עושה על המחשב, כל העבודה שלי היא רק עבודה על המחשב, אנחנו מסתכלים על DNA, תכף אני אסביר לכם קצת יותר מה זה, ועושים עבודה שהיא חישובית, ואני מתעסק הרבה באבולוציה ובלהבין מי אנחנו בני האדם, ואיך נוצרנו, ולמה אנחנו כמו שאנחנו היום, ואיך זה קרה שהשתלטנו על כדור הארץ, ומה באבולוציה שלנו, ומה בביולוגיה שלנו, גרם לנו להיות מין של בעלי חיים שהוא כל כך מצליח. אז אלה התחומים שבהם אני מתעסק, וגם אני מתעסק הרבה בדבר שנקרא DNA עתיק, שזה מהפכה אחת הכי טריות וחדשות שיש היום בעולם המדע. בעצם היא נמתחת אחורה עשור, פחות או יותר, אז 10 שנים, זה 12 שנים, שבה השתנה לגמרי התפיסה שלנו על העבר, העבר גם של בני אדם וגם של עוד כל מיני יצורים, ויש לנו דרכים חדשות שקשה לדמיין אותן, איך להבין יותר טוב איך התפתחנו ומה קרה לנו בעבר. ואנחנו נתחיל מזה שאני רק אגיד לכם בכמה מילים על ה-DNA, שזה המולקולה העיקרית שאני מסתכל עליה. אז ה-DNA זה מין מולקולה מאוד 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 ארוכה, שנמצאת בכל אחד מהתאים בגוף שלנו, והאורך שלה זה 3 מיליארד אותיות. כמעט כל אחד מכם, אם תלכו לספרייה שיש אצלכם בבית, ותיקחו את כל הספרים שיש בספרייה ותחברו את כל האותיות, לא תגיעו ל3 מיליארד אותיות, זה המון המון אותיות. ולכן ה-DNA אפשר לחשוב עליו כמו איזשהו מין ספר ענק, שכתוב בשפה מאוד מוזרה, הוא בנוי רק מ4 אותיות, לא כמו בעברית, והאותיות האלה הן מאוד מאוד חשובות, גם הן מכילות מין מתכונים, בשביל לייצר חלבונים שהם מה שמאפשרים לנו את הקיום של הגוף, אבל גם ה-DNA זה החומר התורשתי, וזה האספקט שלו שמאוד מעניין אותי, אצלי במחקר, והוא עובר מדור לדור, לפעמים עם כל מיני שינויים, ואנחנו יכולים להסתכל ב-DNA, באיזשהו יצור ספציפי, בבן אדם או בחיה, או בצמח, ולקרוא מתוך ה-DNA את ההיסטוריה. ובעצם ה-DNA אפשר לחשוב עליו כמו איזשהו מין מחסן, ששומר רק את ההוראות של איך לייצר ולבנות את הגוף שלנו, אלא גם את ההיסטוריה שלנו ומה קרה למין שלנו ואיך התפתחנו. ואלה הדברים שאני חוקר אותם. ובעצם כאשר אנחנו מסתכלים על התחום הזה של DNA עתיק, הוא התחיל ממהפכה אחרת. והמהפכה האחרת הזאת היא הייתה המהפכה הבאה. יש לנו לכל אחד מאיתנו DNA, החומר הגנטי שלנו, וה-DNA הזה הוא מאוד מאוד ארוך, עם 3 מיליארד אותיות. ואנחנו מאוד מאוד היינו רוצים להצליח לקרוא את ה-DNA הזה, וזה מאוד קשה. אז פעם, לפני 40, מעל 40 שנה, החליטו שאנחנו רוצים לקרוא את כל 3 מיליארד האותיות של בן אדם, והיה מין פרויקט שהיו בו עשרות של מעבדות בכל העולם, והמון מדינות השתתפו בו, והוא עלה מיליארדים רבים של דולרים, והוא לקח 13 שנה, ובסופו של דבר, אחרי כל הזמן הזה והמאמץ הזה, הצלחנו לקרוא, זה נקרא לרצף, זה אומר לקרוא את כל האותיות שיש ב-DNA של בן אדם. ואז קרתה מהפכה טכנולוגית, שהטכנולוגיה השתפרה בצורה כזאת, שהיום אנחנו יכולים לקרוא את ה-DNA של כל אחד מכם, בזמן מאוד מאוד קצר, וביחסית בזול, בערך ב-$1,000, אנחנו יכולים לקרוא את כולו מההתחלה ועד הסוף, ואם אתם הולכים לחברות כמו 23andMe וחברות אחרות,
אתם משלמים $100 והם קוראים לו את כל ה-DNA, אבל חלקים ממנו, חלקים חשובים. מה הם יכולים להגיד לי אם הם קוראים את ה-DNA שלי? אז תכף נראה, יש לי איזושהי דוגמה, אבל זה כמה דברים עיקריים. זאת אומרת, קודם כל אנחנו מאוד שונים, אם אני מסתכל עליי ועליך, אם אני אקח את ה-DNA שלי ואת ה-DNA שלך, אז מכל 1,000 אותיות יהיה לנו בערך בממוצע הבדל אחד. אז אבל אם אתה צובר את זה לאורך כל האורך האדיר של ה-DNA, אז יש ביני ובינך עשרות מיליונים של הבדלים. ועשרות מיליונים של הבדלים שיש ביני ובינך, זה מספר לנו גם על ההיסטוריה של המשפחה האישית שלי, איך היא שונה מההיסטוריה של המשפחה האישית שלך, מאיפה אני הגעתי, מאיפה אתה הגעת, מאיפה אבות אבותיי באו, מאיפה אבות אבותיך באו. אז זה דבר אחד שהחברות האלה נותנות, ואנשים מאוד מחפשים, זה יכול להגיד לך מאיפה בא אבא, מאיפה בא אמא, איפה יש לך קרובי משפחה בעולם, הנה פה יש לך בן דוד מדרגה שנייה, וכן הלאה וכן הלאה. אבל יש לזה עוד הרבה רבדים, זה שה-DNA שלי הוא קצת שונה מזה שלך, זה אומר שאני ואתה כנראה נגיב אחרת גם לתרופות שונות, והיום זה תחום שמאוד מאוד מתפתח, הוא המותאמת אישית, ובו מנסים להתאים לכל אחד את סל התרופות שיעבוד עבורו הכי טוב לפי ה-DNA האישי שלו. זה גם יכול להכין אותנו מראש לכל מיני סיכונים שאנחנו חשופים אליהם בצורה מוגברת. למשל, היום אני יכול לקרוא את ה-DNA של בן אדם ולהגיד, אוקיי, הסיכון שלך לחלות בסוכרת הוא קצת יותר גבוה מאשר של שאר האוכלוסייה, בוא תחיל מעכשיו להיזהר, למשל, מבחינת התזונה ודברים אחרים. כלומר, יש פה המון המון אינפורמציה שאפשר להשתמש בה. וזאת בדיוק הדוגמה שאני הבטחתי לך, רוב האנשים, כאשר הם עושים דגימות של DNA, בכל החברות האלה, יש גם חברה אחת עכשיו פה בישראל, MyHeritage, שמאוד עזרה במלחמה בקורונה, רוב האנשים מתעניינים באנססטרי שלהם, וזו דוגמה של איזשהו פרופיל שאפשר לראות, שאם אני מסתכל על ה-DNA שלך, אז 70% מגיע מאזור של סקנדינביה, ועוד 25% מאזור של איטליה, ועוד 6% מאזור של ספרד, וכן הלאה וכן הלאה, ממש אפשר לעשות ניתוח של המרכיבים של ה-DNA שלך, ומאיפה הם באו. כל זה מגיע מתוך עשית? זה שאפשר היום. אני לא עשיתי, לא. אתה לא עשית מכולם, דווקא אתה לא עשית. אז אתה יודע למה אני לא עשיתי? אני לא עשיתי כי אמרתי, מה אני צריך לעשות את זה? אני תכף ירצף לעצמי את הגנום באיכות מלאה, ואף פעם לא הגעתי לזה. כן, זה מה שנקרא, הסטנדלר הולך יחד. כן. כן, לא עשיתי. אבל זה מאוד מעניין, לדעתי כולם מומלץ להם לעשות, זה נחמד. וזאת אומרת שהיום יש לנו יכולת לקרוא את ה-DNA של המון בקלות ובמהירות, אז יש לנו DNA של עשרות אלפי יצורים, של אלפי בני אדם, ושל צמחים וחיידקים וציפורים וחיות ומה שאתם רוצים, יש לנו עשרות אלפי יצורים שכבר קראנו להם את שריצפנו את ה-DNA. מה שקרה וחדש בעשור האחרון, זה שחשבו על הדבר הבא, DNA זאת מולקולה מאוד יציבה, היא לא כל כך קל להרוס אותה. והמחשבה הייתה ש-DNA כזה אולי גם נשאר בעצמות, כמו שאתם רואים פה, של אנשים או כל מיני חיות שמתו. אחרי המוות יכול להיות שנשאר DNA בעצמות ואולי אפשר להוציא אותו, ואז פתאום תהיה לנו גישה ל-DNA ולגנטיקה של אנשים שכבר מזמן מתו או של יצורים שאפילו כבר לא קיימים בעולם. וההתחלה הייתה מאוד מאוד קשה, כי תחשבו שברגע שמת עכבר בשדה הוא לא נשאר לבד, מיד באות פטריות וכל מיני צמחים שגדלים עליו וחיידקים, אלף ואחד דברים, ויש שם המון המון DNA, לא רק שלו. ונגיד אתם ארכיאולוג שהולך וחופר באיזה אתר, ומצאתם פה את הגולגולת, אתם נוגעים בה ומרימים אותה, מיד גם יש את ה-DNA שלכם על הגולגולת. אז יש פה המון בעיות והמון קשיים טכניים. אז התמודדו עם זה בערך 30 שנה. העבודה על זה התחילה לפני 40 שנה, אבל לפני 10 שנים, הגיעה פריצת הדרך שהצליחו להתגבר על כל המכשולים האלה, והיום אנחנו הולכים לעשות את זה בצורה נהדרת. ובעצם ההצלחה
הפנומנלית הראשונה הייתה לפני 10 שנים עם מה שאתם רואים פה. מה שאתם רואים פה זה גור קטן, אבל זה לא פיל, זה ממוטה. והממוטה הזאת מתה לפני 12,000 שנה, די עתיקה. ומה שקרה זה שהיה איזשהו רואה, כמו שיש רואי צון שרואים כבשים, אז ברוסיה יש רואים של איילי צפון. אז הלך מין רואה כזה של איילי צפון עם העדר שלו בקרח הרוסי, ונפל לתוך איזשהו בור בקרח, ומצא את עצמו שוכב ליד התינוק הזה של הממוטה. ככה הוא נראה. ככה הוא נראה, ככה הוציא אותו מהקרח, ברמת שימור מדהימה. כן, כן, זה הכל שמור, תסתכלו גם הרקמות, הרקות והאור והשערות, ובעצם ההצלחה המדהימה הראשונה בתחום של ה-DNA עתיק היה מסערה שלקחו מהתינוק הזה. פשוט תלשו לו שערה, ומהזקיק שלה, מהקצה שלה, הצליחו להוציא DNA, וזאת הייתה הפעם הראשונה בעולם, שהצליחו לקחת DNA כזה, זה DNA מלפני 12,000 שנים, ולרצף את כל האורך של ה-DNA של הממוטה, זה אפילו יותר ארוך משל בן אדם. אם אצלנו זה 3 מיליארד אותיות, אצלו זה 4 מיליארד. אז זאת הייתה הצלחה הראשונה, ומאז יש לנו עוד הצלחות. ככה הייתה נראית הממוטה, פחות או יותר, לו היא הייתה גדלה. זאת ממוטה מסוג ממוטה צמרית, ככה שהיא מכוסה בפרווה מאוד ארוכה, מיועדת לחיים בקור, אז אתם רואים שיש אוזניים קטנות יחסית, שכבת שומן גדולה אנחנו יודעים שהיו להם, והיום למעשה יש לא רק את ה-DNA של הממוטה הזאת, יש כבר של עוד הרבה ממוטות, והמעבדה שלי עובדת בשיתוף עם המעבדות האלה בעולם, שמרצפות את הממוטות האלה, ואנחנו שותפים במאמץ הזה גם כן. מה שמעלה את השאלה, וזה אולי נדבר אחר כך בהרחבה עם יובל, האם אפשר להקים לתחייה, עכשיו שיש לנו את ה-DNA של חיות כמו ממוטות, האם אפשר להקים אותם לתחייה? ופה אתם רואים תמונה מתוך פארק היורה, אז אני כבר יכול להגיד לכם, ונדבר אחר כך על איך אפשר לנסות לחשוב על להקים לתחייה ממוטות, אבל דינוזאורים לא תצליחו להקים לתחייה. העניין הוא שה-DNA שורד לאחר המוות, במצב הכי טוב, אם היצור נפטר בקרח, הוא שורד 1,000,000 שנה, ודינוזאורים נכחדו ממש מזמן, לפני 65 מיליון שנה, אז DNA מדינוזאורים לא שרד. יש דברים אחרים ביולוגיים ששורדים מדינוזאורים, אפשר לדבר על זה אחר כך. אבל פרויקטים של החזרה לתחייה מדברים על ממוטות, מדברים על עוד הרבה דברים, בין היתר אחד הפרויקטים הכי מעניינים זה להחזיר את הציפור הזאת, שאולי חלקכם שמעתם עליה, הדודו מהאימא אוריציוס, שזו הייתה ציפור שלא יודעת לעוף ולא פחדה מבני אדם, כי היא בחיים לא ראתה בני אדם, ולכן כשהם הגיעו לאי בפעם הראשונה, פשוט כתפו אותה וטבחו בציפורים האלה עד האחרון, והיום יש פרויקט, לרצף את ה-DNA של דודו ולהחזיר את הדודוים בחזרה לתחייה. עיקר העיסוק שלי במעבדה, אבל הוא לא בבעלי חיים, אלא בבני אדם. ומי שאתם רואים פה, זה פרעו, שקוראים לו תות ענח אמון, פרעו זה כמו מלך, כן, במצרים, שהוא מת לפני 3,300 שנה. ומאז הוא נח. מאז הוא נח בדיוק. אז הוא נח המון, אז זה בסדר, השם מתאים. בואב תות. אז הוא נהיה מלך בגיל 9, ובגיל 19 הוא כבר מת, ויש לנו את המומיה שלו, ויחד איתו במערת קבורה, היו קבורות עוד 10 מומיות, כלומר מצאו אותו, ומצאו עוד 10 מומיות אחרות, וניסו לפענח את הקשרים ביניהם, בין היתר מצאו 2 תינוקות שמתו בלידה, אתם רואים פה את אחד מהם, והיו שם מקבץ של מומיות, והצליחו להוציא מהמומיות האלה DNA, ודרך ה-DNA הצליחו לענות על כל מיני שאלות, שאי אפשר לענות עליהם לפני כן, כמו למשל, אפשר היה לענות מי האבא של התינוקות האלה, ובאמת ראו ש... אותו תות ענח אמון הוא האבא של 2 התינוקות האלה שנולדו מתים
ואז אם יש לכם את התינוקות, קל למצוא את האימא, לשאול האם האימא נמצאת פה בין המומיות, ואכן מצאו את האימיה, את האימא בין המומיות. ואז הסתכלו על האימא והסתכלו על האבא, שהוא תותנחמון, ואז ראו פתאום שהם אח ואחות. והסתכלו על עוד יתר המומיות, ומצאו את אבא של תותנחמון, ומצאו את אימא של תותנחמון, ושוב ראו שהם אח ואחות. ומצאו את סבא שלו וסבתא שלו, והם כבר לא אח ואחות. וכן הלאה וכן הלאה, ואפשר היה למצוא את כל השושלת המשפחתית מתוך הקבר שלו. זאת מומיה מאוד מאוד מפורסמת נוספת, היא נקראת אוצי, איש הקרח, הוא מת, הוא חי 2,000 שנה לפני תותנחמון, והוא חי באזור של היום אוסטריה ואיטליה, בהרים שם באלפים, והוא מת, ונהיה מומיה באופן טבעי, הוא השתמר שם בקרח, ומצאו אותו בדיוק כמו שאתם רואים ככה, רק שכוב על הבטן, על היד שלו בצורה כזאת, עם חץ תקוע לו בגב. אוי. כן, מישהו ירה בו, והוא היה שמור נפלא, אפשר היה ממש לראות ממה היו עשויים הבגדים שהוא לבש, מה הוא אכל, אפשר היה לראות בקיבה שלו, מה הייתה הארוחה האחרונה שלו, וגם אפשר להוציא DNA ממנו ולמצוא את קרובי המשפחה שלו, שעד היום חיים באזור שם של אוסטריה. מה הוא אכל לארוחה האחרונה? פיצה? כן, אז זה מאוד מעניין, כי כמובן הם אכלו הרבה מהמרכיבים שבצומח, שבסביבה המיידית של מקום המגורים שלהם, ומה שראו זה שהוא הגיע ממקום רחוק, כלומר, הוא לא מת באזור שבו הוא נולד או גדל, האוכל שהוא נסע איתו, הוא נסע איתו ממקום אחר, ובעצם הארוחה שלו הייתה לא מקומית, שזה, לא, אנחנו לא יודעים מה הוא עשה שם, אבל הוא לא היה באזור הטבעי שלו, באזור הבית שלו. אחד הדברים שהכי מעניינים אותי במעבדה, זה להסתכל עוד יותר אחורה, כי גם תותנחמון וגם אוצי, הם אמנם חיו לפני אלפי שנים, אבל הם אנשים בדיוק כמוני וכמוכם. זאת אומרת, אם הם היו נולדים היום, והולכים לספר כמו שאנחנו הולכים, ומתלבשים כמו שאנחנו מתלבשים, לא הייתם יכולים להגיד שהם עתיקים. הם בני אדם מודרניים לכל דבר. אבל פעם חיו בעולם גם בני אדם אחרים. בני אדם אמנם, אבל קצת שונים מאיתנו, לא מודרניים, ובהם אני מאוד מאוד מתעניין, כי כשאני משווה בני אדם מודרניים לבני אדם עתיקים כאלה, אפשר להבין מה קרה אצלנו ספציפית שהפך אותנו למה שאנחנו היום. אז בואו אני אסביר לכם על איזה בני אדם אני מדבר. בואו נחזור אחורה מיליון שנה. אז בני אדם לפני מיליון שנה, הבני אדם שרלוונטיים אלינו חיו באפריקה כולם. ואז לפני 700 אלף שנה בערך קרה משהו שבני אדם התחילו לצאת מאפריקה. הבני אדם האלה שחיו באפריקה לפני כל כך הרבה שנים, הם לא היו אנשים מודרניים. אנשים מודרניים יש בעולם בערך 300 אלף שנה, 250 אלף שנה, לפני כן זה אנשים אחרים. אז האנשים אחרים שיצאו החוצה והתפשטו בעולם, ואחרי שהם התפשטו הקשר בין האוכלוסיות ניתק, ואלה שחיו באזור של אירופה, וגם פה בישראל הם חיו, וגם בעוד מקומות, התפתחו למה שהיום אנחנו קוראים האדם הניאנדרטלי. ויש כאלה שהלכו עוד יותר מזרחה לאזור של סין, ועוד יותר אפילו מזרחה מזה, שנקראו האדם הדניסובי, ואלה שנשארו באפריקה, הם היו אבות אבותינו, שבסופו של דבר התפתחו לאנשים המודרניים שאנחנו היום. תגיד, שקרה, אני רוצה לשאול שאלה. כשאני הייתי ילד, אני לא יודע אם זה עדיין קורה היום, ומישהו היה מקלל אותי, אז היו אומרים לי, הניאנדרטל. זאת באמת כללה, או שהניאנדרטלים היה להם כמה תכונות שלא כדאי לזלזל בהם? זה לדעתי לא כללה בכלל. קודם כל אני יכול להגיד לך היום באופן מדעי שאתה ניאנדרטל. לפחות אני? קצת. אתה, יש לך 2% מה-DNA שלך, הוא בא מניאנדרטלים. לא רק אתה, גם אני, גם כל הילדים שמזינים לנו, כולנו מהם. כולכם ניאנדרטלים, תראו כמה ניאנדרטלים יש פה. וחוץ מזה שהם לא שונים מאיתנו בהרבה, אני תכף אדבר על זה קצת יותר, כן. מה שקרה, אבל מבחינה היסטורית, זה שלפני 60-70 אלף שנה בערך, הייתה עוד נדידה גדולה מאפריקה, הפעם זה היה כבר
ממש אבות אבותינו הישירים, בני אדם מודרניים, והם נתקלו בניאנדרטלים, הם נתקלו באנשים מדניסובה, והם, אף אחד לא יודע בדיוק מה קרה שם, האם הייתה מלחמה או לא, או שלום או מלחמה, בסופו של דבר כל האחרים נעלמו, ורק אנחנו נשארנו והתפשטנו על פני כל העולם. אז באמת, יובל, לפי מה ששאלת, אנחנו שואל, בעצם אתה שואל עד כמה היינו דומים או שונים, היינו מאוד מאוד דומים. אם מסתכלים למשל על גודל המוח, אז זה אותו גודל מוח, אפילו שלהם טיפה יותר גדול משלנו. אם מסתכלים על טכנולוגיה, אנחנו אז השתמשנו בכל מיני כלים שבנינו מאבנים, ורואים שגם הניאנדרטלים עשו אותו דבר, הם גם השתמשו בכלים שהם מאבנים, ואנחנו ידענו לדוג דגים, וגם הם ידעו לדוג דגים, אפילו שחשבו עד לא מזמן שהם לא ידעו, ואנחנו צדנו חיות גדולות בשיתוף פעולה, וגם הם עשו את אותו דבר, ואנחנו עשינו תכשיטים, וגם הם עשו תכשיטים, אנחנו בנינו מבנים, וגם הם בנו מבנים, זאת אומרת, בכל נקודה שבה מסתכלים, קשה מאוד להצביע על איזשהו הבדל, מה שהופך את המחקר הגנטי למאוד מאוד מאוד מעניין, משום שהוא יכול לעלות על הבדלים שאי אפשר לראות אותם סתם ככה, כשאתה מסתכל בעצמות ובמאובנים. וכחלק ממהפכת ה-DNA העתיק, הצליחו לרצף DNA גם של האדם הניאנדרטלי וגם של האדם הדניסובי, ופתאום יש לנו את כל הבני האדם האחרים האלה, יש לנו את ה-DNA שלהם, ואנחנו יכולים להתחיל להשוות, ובין היתר שאלו את השאלה, שיובל התייחסת אליה קודם, של כמה אנחנו ניאנדרטלים, או כמה אנחנו דניסובים. וכמו שאמרתי, כל האנשים שבאים מאירופה ומאסיה ובאמריקה, חוץ מאלה שהם באפריקה, לכולם יש בערך 2% מה-DNA שלהם שבא מניאנדרטלים. זה אומר שמישהו מאבות אבותיכם, של כולכם, לפני די הרבה דורות ודי הרבה שנים, היה ניאנדרטל. אז כולכם צאצאים גאים של ניאנדרטלים באיזשהו שלב. יש שאלה מאחד הצופים, האם לניאנדרטלים הייתה שפה משלהם? האם יש לנו דרך לדעת את זה? כן, אז אנחנו לא יודעים, ולמעשה... בדיוק למעבדה שלי, לי יצא מאמר לפני חודשיים, שאנחנו מסתכלים על ההבדלים של ה-DNA בינינו לבין הניאנדרטלים והדניסובים, ואנחנו מפעילים שם כל מיני שיטות מתמטיות לעשות ניתוח של ה-DNA הזה ולהבין איך הוא עבד, וכתוצאה מכך אנחנו יכולים לעשות מין מפה של הגוף, ולראות איזה איברים בגוף הכי הכי הרבה השתנו בינינו לבין הניאנדרטלים. והתשובה שקיבלנו מאוד מאוד הפתיעה אותנו, כי האיבר בגוף שהכי הכי שונה, הוא הכי עבר את השינוי הכי גדול בינינו לבין ניאנדרטלים, זה תיבת הקול. מה שאומר שהמסקנה שלנו מתוך האנליזה הגנטית שלנו היא שהצורה והמבנה, של תיבת הקול שלנו ושל ניאנדרטלים, לא הייתה אותו דבר. עדיין זה לא אומר, עונה לנו על השאלה האם הם יכלו לדבר או לא, זה יהיה יותר קשה, אבל ברוח החזרת מינים לתחייה, כבר הועלו רעיונות שאולי אפשר להחזיר גם ניאנדרטלים לתחייה, ואז נדע. ואפילו היה חוקר מאוד מאוד מפורסם מאוניברסיטת הרווארד, שהתראיין לפני כמה שנים בשם ג'ורג' צ'רץ', והוא אמר כזה חצי בצחוק למרואיין, שהוא במעבדה שלו מחפש עכשיו מתנדבת אמיצה, שהיא תהיה זאת שתלד את הניאנדרטל הראשון. ומתוך ה-DNA שלהם אנחנו יודעים עליהם הרבה דברים, למשל, אנחנו יודעים שהיה להם אור בהיר, וכנראה שאת האור הבהיר שיש להרבה מאוד אוכלוסיות היום בעולם, לפחות חלק מהתכונה הזאת של אור בהיר קיבלנו מהם, בזכות זה שהתערבבנו מהם. ואנחנו יודעים שהיו להם עיניים בהירות, ואנחנו יודעים שהניאנדרטלים היה להם שיער אדמוני. אז היום כשאנחנו עושים שחזור של ניאנדרטל, כמו שאתם רואים פה, אנחנו יכולים לעשות את זה בצורה הרבה יותר מדויקת, באחד המאמרים שלי שהתפרסם בשנה שעברה, וזכה להמון פרסום, אני חושב שאני אקפוץ אליו לפה, זה היה ש...
הצלחנו לקחת את ה-DNA של האדם הדניסובי, שבעצם לא יודעים איך הוא נראה בכלל, כי כל מה שיש לנו היום מבחינת עצמות זה שיניים, יש לסת תחתונה אחת, ויש אצבע. זהו, זה כל מה שיש. ואנחנו לקחנו את ה-DNA, והצלחנו להגיד איך הקבוצה הזאת של אנשים, שנקראו דניסובים, נראו. וזה התמונה שבסוף הצלחנו להגיע אליה, והופיע בשער של העיתון שפרסמנו בו, והתגלית הזאת נבחרה כתגלית השנה, התגלית הכי חשובה של השנה, על ידי סיינס ב-2019. אנחנו יודעים, סליחה, יש פה שאלה ממאזינה, מצופה, בשם מאיה, אם אנחנו יודעים כמה זמן הם חיו, לאיזה גיל נגיד הם הגיעו. כן. אז כן, זאת אומרת, בימים ההם, מה שהיה בעיקר הוריד את הממוצע של התוחלת חיים, זה היה נכון גם לניאנדרטלים וגם לנו, זה בעיקר תמותה של צעירים, שהיה להם מאוד קשה, זאת אומרת, בהסתברות גבוהה הם חלו בכל מיני דברים, והיה להם בהיעדר רפואה מודרנית, דברים שהם מאוד פעוטים בעינינו, הם לא אפשרו להם להגיע לגיל מבוגר, ולכן הממוצע היה מאוד נמוך. אבל יחד עם זה, מישהו שכבר הגיע לבגרות, יכול היה לחיות לתקופות לא קצרות, מוצאים ניאנדרטלים גם די מבוגרים, מה שנראה אפילו באזור ה-50-60 שהגיעו לגיל הזה, מוצאים כאלה. זאת אומרת, פוטנציאלית, היה להם כנראה את היכולת לחיות בערך כמונו. יפה, והם דווקא נראים לא רע, שיער בלונדיני, עיניים כחולות, כן. מה זה, זה... כן. אז אם אומרים לכם ניאנדרטל, אתה יכול להגיד תודה רבה. הם היו גם כנראה יותר חזקים מאיתנו, בכלל, כנראה אולי היו ספורטאים טובים, אני לא יודע. כן. למה הם נכחדו, אנחנו יודעים? אז אנחנו לא יודעים, יש המון המון השערות. יכול להיות שזה רק מזל. הרבה מאוד מסתבר, באופן מפתיע, שהרבה מאוד מהאבולוציה שעובדת על יצורים גדולים כאלה, כל היצורים האלה שאתם רואים בעין, בני אדם, כל האריות, חתולים, כלבים, האבולוציה שלהם היא הרבה מאוד פעמים באופן מפתיע, היא מוכתבת על ידי תהליכים שהם אקראיים. באוכלוסיות כאלה שהן יחסית קטנות, האקראיות, יד המקרה משחקת תפקיד לא פחות חשוב, ממה שאנחנו קוראים לו הברירה הטבעית. ולכן רק במקרה הרבה מאוד אוכלוסיות יכולות להיכחד או להישאר. כלומר, תמיד יש אפשרות אחת תראו, הם היו מאוד מאוד דומים לנו, לא, אין איזה הבדל משמעותי, פשוט היה לנו מזל ואנחנו אלה שנשארנו, זה בהחלט אופציה. אבל חוץ מהאופציה הזאת מנסים לחפש, וזה אחד העיסוקים שלי הכי גדולים במעבדה, זה באיזה צורה היינו שונים מהם. אני מחפש את זה בצורה גנטית. האם בכל זאת אולי היה איזשהו הבדל שנתן לנו יתרון? היתרון הזה, אף אחד לא יודע איך הוא בא לידי ביטוי. יכול להיות שהייתה מלחמה ישירה בין בני אדם האלה. יכול להיות שהיה פשוט תחרות על המזון, ואנחנו היינו יותר יעילים באיזושהי צורה, והשגנו את המזון והם לא, וניצחנו. יכול להיות שכל אחד זרק על השני את הווירוסים שהוא בא איתם, ואנחנו ידענו להתמודד עם הווירוסים שלהם יותר טוב ממה שהם ידעו להתמודד עם שלנו. יש כאלה שאומרים שלנו הייתה שפה ולהם לא. יש כאלה אומרים יש לנו יכולת קוגניטיבית לתפיסות אבסטרקטיות ולתכנן תוכניות לעתיד וליצור שיתופי פעולה בין מספר גדול של אנשים ולהם לא. כל הדברים האלה זה השערות שאין להם בעצם הוכחה היום מדעית אמיתית, וזה מאוד מעניין לכם, זאת אומרת, יש לנו המון השערות, המון אפשרויות מאוד מאוד מרתקות, וחלק מהעבודה שלי ושל מדענים אחרים בתחום הזה של DNA עתיק, זה לנסות ולענות על השאלות האלה מהצד הגנטי. כמו עם העבודה שלנו על תיבת הקול, שאומנם אנחנו לא יכולים להגיד אם הייתה להם שפה או לא, אבל אנחנו כן יכולים להגיד שהאנטומיה הייתה אחרת של תיבת הקול, שזה מאוד מעניין, הוא יכול להיות שאפילו הגובה של הקול שלהם היה אחר, או תכונות אחרות של הקול. מה, של הניאנדרטלים היה להם קול אולי קצת יותר גבוה? כן, יש האומרים שאם אתה מנסה לעשות שחזור של החלל לפה שלהם, מה שגם כן קשה קצת לעשות, ואתה צריך להניח שם די הרבה הנחות, אז אתה מקבל, כאחת המסקנות היא שהיה להם קול יותר גבוה משלנו, כן. שלום, אני ניאנדרטל, כזה. בדיוק, משהו.
חזק כזה וזה, מדבר בכל גדול, כן. אבינועם כהן רוצה לדעת איך דרך ה-DNA אנחנו הבנו איך הדניסובים נראו מבחינה חיצונית, אם אפשר להסביר את זה. כן, זאת שאלה מצוינת, זה היה הטריק שלנו במאמר. מה שעשינו זה דבר כזה, יש לנו שיטה שפיתחנו במעבדה שלי, שהיא מאפשרת להבין איך הגנים עבדו. אז אני יכול להגיד, אתם יודעים, ב-DNA כתובות לנו ההוראות של, יש לנו גנים ב-DNA שהם בעצם מין פרקים כאלה בספר הענק הזה של ה-DNA שמכילים את ההוראות של איך לייצר את החלבונים שהגוף שלנו צריך. העניין הוא שהגוף שלנו לא צריך את החלבונים כל הזמן ובכל מקום. למשל, אם בעין אנחנו צריכים חלבון שהוא רגיש לאור ומאפשר לנו לראות, אז אנחנו צריכים את החלבון הזה בעין, אבל אנחנו לא צריכים אותו באוזן. או למשל, יש חלבון שמאפשר לנו לגדול, אז אנחנו צריכים את החלבונים האלה בתקופה שאנחנו גדלים, ואנחנו לא צריכים את זה כשאנחנו בני 80. אז יש כל מיני המון מצבים שבהם אנחנו צריכים כל הזמן רק חלק מהחלבונים. ובעצם ב-DNA שלנו יש מין מערכת מאוד מאוד מורכבת, שבעצם משתיקה גנים ומפעילה גנים אחרים, וכל הזמן דואגת לייצר איפה שצריך ומתי שצריך את החלבונים שאנחנו צריכים. זה אומר שאם נסתכל עכשיו על הגנים שעובדים בכל אחד מכם, אנחנו נראה שחלק עובדים ברמה גבוהה, חלק עובדים ברמה נמוכה, חלק מושתקים. מה שאנחנו פיתחנו אצלנו במעבדה זה את היכולת לקרוא בדיוק את המידע הזה מתוך DNA עתיק. והיום אנחנו יכולים ללכת לניאנדרטל ולהגיד, אוקיי, בניאנדרטל הזה, אלה הגנים שעבדו, אלה הגנים שעבדו מעט, אלה הגנים שהיו מושתקים, ואז להשוות את זה לבני אדם מודרני. ואז אנחנו רואים דברים נורא מעניינים, אנחנו רואים גנים, שנגיד עובדים נורא חזק אצלנו, והרבה פחות אצל הניאנדרטלים, או הפוך. ואז אנחנו רוצים להבין מה הגנים האלה עושים, ואיך הם משפיעים על איך שאנחנו נראים. אז כדי לעשות את זה, מה שאפשר לעשות זה ללכת למשהו שמאוד מאוד מוכר בעולם והמון משתמשים בו, וזה מין מאגרי מידע ענקיים שמתארים מחלות בבני אדם, מחלות גנטיות. יש אלפי מחלות גנטיות לצערנו בעולם, שבו יש פגיעה באיזשהו גן, ואז נולד תינוק או תינוקת שיש להם איזשהו פגם, והפגם הזה רואים אותו בצורה חיצונית, נגיד יש אנשים שיש להם שתי אצבעות מחוברות, למשל, ויודעים להגיד, אוקיי, כשיש פגם בגן כך וכך, יש לנו שתי אצבעות מחוברות, או כשיש פגם בגן כך וכך, אנחנו רואים פתאום שיש תיבת קול שהיא קצת אחרת, או אנחנו רואים שיש אף שהוא קצת אחר, או עיניים שהן קצת אחרות, ויש לנו רשימות מאוד מאוד מפורטות, מכיוון שעולם הרפואה הוא כל כך מפותח, של כל גן, של הרבה מאוד מהגנים, איך הם משפיעים על הדרך שבה אנחנו נראים. ומה שעשינו זה חיברנו את האינפורמציות האלה, כלומר, הבנו איזה גנים עובדים אחרת אצלנו ואצל הדניסורים, ואז הבנו, לפי המחלות שאנחנו מכירים היום בבני אדם מודרניים, מה הגנים האלה של הדניסורים, איך הם משפיעים על איך הם נראו, וככה יכולנו להציע בעצם שחזור של המראה שלו. וזה מאוד מעניין כי בעצם, כשאנחנו מסתכלים על איך מישהו נראה, יש המון גנים שמשפיעים על כל תכונה. למשל, אם אני אסתכל על הגבות שלכם, זה לא גן אחד שמשפיע על הגבות, יש המון גנים. והמעניין הוא שכשאנחנו מסתכלים על ההבדלים בינינו לבין האדם הדניסובי, אנחנו רואים הרבה פעמים שאיזושהי תכונה שמצאנו שהיא שונה אצל הדניסובי, למשל שיש להם ראש מאוד רחב, זה לא גן אחד אומר לנו את המסקנה הזאת, זה המון גנים ביחד, כולם אומרים לנו בדיוק את אותו דבר, ואז אנחנו בטוחים הרבה יותר שבאמת יש להם ראש רחב. אוקיי, אז כן, צריך אני חושב ללכת לאוניברסיטה בשביל לקבל את התשובה מלאה ולחקור בעצמנו אולי. יש כאן שאלה מנילי וכן, אם יש דבר כזה לקחת DNA מפירות וירקות, והשאלה הבאה שאני אשאל אותך היא תהיה, אני פשוט רציתי לאמץ כלב, אבל אחרי שקראתי את המאמר שלך ועשינו על זה גם פרק פודקאסט, החלטתי שאני מחכה כי אני רוצה לאמץ ממוטה. אז תכף נשאל אותך מתי אני אוכל לאמץ ממוטה. בוא ניקח רגע את השאלה של נילי וכן, אם יש דבר כזה לקחת DNA מפירות וירקות. בוודאי, זאת אומרת, קודם כל פירות וירקות הם יצורים חיים לכל דבר, ויש להם DNA.
ולמעשה יש לנו DNA של המון המון מהצמחים והפירות והירקות שאתם מכירים. למשל, אחד הפרויקטים שהסתיימו לפני כמה שנים הכי מפורסמים, זה היה לקרוא את ה-DNA של החיטה, של החיטה שמנה אנחנו עושים לחם, וזה היה נורא מסובך, כי אני לא אכנס למה, זה היה נורא נורא קשה, וחברה ישראלית אפילו מאוד השתתפה במאמץ, ופיתחה טכניקות לעשות את זה, והיום עשינו את זה. עכשיו, זה נכון גם ל-DNA עתיק, כלומר, אפשר ללכת נגיד זרע של צמח שהוא עתיק, ולקרוא ממנו את ה-DNA, ועשו את זה. יש לנו למשל DNA של חיטה עתיקה, ממש מהימים שרק התחילו לגדל חיטה, באופן ככה, בצורה מכוונת. ויש לנו את ה-DNA, ופה בישראל יש אנשים שחלק מהמחקר שלהם זה לקחת גפנים, שמהם ייצרו יין בתקופת התנ"ך, ולנסות לקרוא את ה-DNA. זאת אומרת, יש המון עבודה שאפשר לעשות גם על צמחים, פירות, ירקות וצמחים אחרים. אוקיי. יש לנו כאן שאלה שקצת חזרה על עצמה כמובן. האם היום אנחנו יכולים לשכפל או לייצר בעצם יצור שנכחד כמו הממותה? האם זה אפשרי היום? אז עדיין לא, אבל כמעט. אז בואו אני אסביר מה הכוונה. מה הרעיון בלשחזר ממותה? עושים כמה שלבים. קודם כל מוצאים מי הכי קרוב היום שחי היום לממותה. זה קל לענות, זה מצאו מיד, פי לודי. גילו שפי לודי הוא החיה שהכי קרובה לממותה. הם יותר קרובים לממותה מאשר אנחנו לשימפנזים. אז לוקחים, הרעיון הוא כזה, בואו ניקח פילה הודית. וניקח ביצית, מתוך הפילה ההודית, ביצית שממנה, אם היינו נותנים לה להיכנס להיריון, היה יוצא פיל או פילה קטנים. ניקח את הביצית שלה, נוציא את ה-DNA מתוך הביצית, נשנה את ה-DNA הזה שיהפוך ל-DNA של ממותה, נחזיר את ה-DNA לביצית, נחזיר את הביצית לאמא הפילה, ואז היא תלד ממותה. אז זה הרעיון בגדול, ואת רוב הדברים יודעים לעשות. הדבר היחיד שעומד בפנינו כמכשול, זה שלא יודעים לקחת את ה-DNA ולשנות אותו בהמון המון מקומות בבת אחת, ככה שאפשר יהיה להפוך את ה-DNA של הממותה, של הפילה ל-DNA של ממותה. יודעים לעשות את זה במספר קטן של מקומות ב-DNA, אבל פה אנחנו צריכים מיליונים של שינויים לעשות, ואת זה עוד לא יודעים. אבל זה רק עניין טכנולוגי, והמון מעבדות בעולם בזמן הזה שאנחנו מדברים, עובדות בדיוק על איך לעשות את המשימה הזאת, של לקחת את היכולת הטכנולוגית שלנו, לעשות את זה במספר קטן של מקומות ב-DNA, איך להפוך את זה למיליונים של מקומות, ולכן בעיניי זאת רק שאלה של זמן, של שנים ספורות, עד שהיכולת הטכנולוגית תהיה קיימת. ואז כמובן אנחנו מגיעים לשאלות אחרות, שהן שאלות אולי פחות טכנולוגיות ויותר אתיות של... מותר לנו לעשות דבר כזה, אסור לנו לעשות דבר כזה, זה בסדר לעשות, זה לא בסדר, זה שאלות מאוד מורכבות, שעולם המדע עדיין, הייתי אומר, מפגר מאחור, והשאלות האלה עדיין לא נידונו בצורה רצינית, מבחינה אתית. תחשבו שהשאלות האלה נהיות הרבה יותר חמורות, אם נרצה להקים לתחייה ניאנדרטל. זאת אומרת, ניאנדרטל כמעט כמונו, אני לא יודע כמה הבדל מאוד מאוד גדול יש, אני לא יודע אם ניאנדרטל, שאלך היום ברחוב מסופר ולבוש, כמו בן אדם מודרני, עד כמה תסובבו את הראש אחריו פעם שנייה ותרגישו שהוא מוזר. אז האם מותר לנו להביא אותם, להחזיר אותם לעולם? אסור לנו? אלה שאלות מעניינות שעולם המדע עוד יצטרך לענות עליהן בשנים הקרובות. אוקיי, אמרת קודם שאי אפשר כיום, אנחנו לא יודעים להחזיר חזרה דינוזאורים לחיים, כי DNA לא נשמר כל כך הרבה שנים, האם זה אותו דבר לגבי האדם הקדמון? כן, זאת אומרת, ה-DNA חסום בערך על ידי מיליון שנה. אז יותר ממיליון אתה לא יכול ללכת. למזלנו, כל האנשים הקדמונים האלה שאנחנו מדברים עליהם, הם חיו לפני כן. זאת אומרת, ניאנדרטלים, האחרונים שבהם מתו לפני 40 אלף שנה בערך, זאת אומרת, הם בהחלט, כל האנשים האלה, ניאנדרטלים, דניסובים, ואפילו עוד יותר אחורה, אפשר ללכת לאנשים שחיו, מה שנקרא הומו ארקטוס, חיו לפני מאות אלפי שנים, עקרונית אפשר יהיה לנסות ולהוציא מהם DNA. לאנשים ממש עתיקים, כאלה שחיו באפריקה לפני 2 מיליון שנה, כרגע זה מחוץ ליכולת שלה. אוקיי.
יש לנו עוד שאלה אחת, האם ה-DNA שלנו ושל האדם הקדמון הוא דומה או יש בו דברים דומים כמו שלנו יש דברים דומים עם האדם הניאנדרטלי? כן, השאלה היא למה מתכוונים כשאומרים אדם קדמון, כי אדם קדמון זה בעצם מין שם כזה שהוא יכול להתייחס להרבה דברים. אז אני אענה על זה ככה. אם אמרתי יובל שאם אני ביני לבינך יש בערך 1 ל-1,000 אותיות שהן שונות ב-DNA, אני אקח אותי ואת הניאנדרטל, יהיו לנו בערך 1 ל-300 אותיות שהן שונות. עכשיו, אנשים בדרך זה יהיה איפשהו בין זה לבין זה, תלוי כמה אחורה נלך בזמן. אם נלך בזמן לאנשים שחיו לפני 100,000 שנה, אז יהיה לי אולי קצת פחות מאחד מאלף, קצת יותר מאחד ל-300, אבל זה הסדר גודל, זה בין זה לבין זה. אוקיי, עוד שאלה אחת שקיבלנו, האם אפשר לנחש מה יהיה בעתיד לפי DNA? הייתי אומר שמאוד קשה. מאוד קשה משום שה-DNA הזה עובר אבולוציה. ואנחנו גם היום ממשיכים כל הזמן לעבור אבולוציה. והאבולוציה בסופו של דבר מתבססת על תהליכים אקראיים שקורים בגנום שלנו. זה לא רק מוטציות, יש עוד תהליכים, אבל זה הכל אקראי. ונוצרות המון מוטציות, ואז מתחילה התהליך גם של אקראיות, כמו שאמרתי, שזה משחק, יש לו איזה תפקיד משמעותי, וגם ברירה טבעית. מקובל לחשוב, וגם זה, גם אנחנו מקבלים לזה המון המון תימוכין, כשאנחנו מסתכלים מה קורה לחיות דומות במקומות שונים, שאם היום נחזיר עכשיו את הגלגל אחורנית, ונחזיר את העולם למה שהוא היה לפני 500,000 שנה, ממש לא בטוח שאנחנו ניווצר שוב. כלומר, אם ניתן לאבולוציה שוב לרוץ, התחושה שלי ושל, אני חושב שזה של המון חוקרים נוספים, זה שזה לא, זה לא יגיע לאותה תוצאה סופית. ומה שזה אומר, שזה מאותה נקודת התחלה, אפשר להגיע להמון המון תוצאות סופיות אפשריות. ולכן, זה שיש לנו היום נקודת התחלה למה יקרה בעוד 1,000,000 שנה, זה לא יגיד לנו מה יקרה 1,000,000 שנה, כי יש המון אפשרויות, המון, המון עולמות אפשריים, שאנחנו יכולים לדמיין שיקרו בעוד 1,000,000 שנה, וכולם בערך באותה הסתברות. אוקיי, יש לנו שאלה שמגיעה ממאזינים שלנו בארצות הברית, מיליון ואריאל. הם שואלים אותנו אם אפשר להשתמש היום ב-DNA שלנו בשביל לאחסן בו דברים, כמו USB כזה. כן, אז בהחלט אפשר. למעשה יש לו כמה יתרונות על פני אחסון שמבוסס על האמצעים שאנחנו משתמשים בהם היום, המוליכים למחצה. מבחינת התחממות, מבחינת היכולת חיסה מרחבית, יש לדנ"א המון המון יתרונות. כלומר, אפשר לדחוס פוטנציאלית המון אינפורמציה בהרבה הרבה פחות מקום, אפשר לדאוג להרבה פחות התחממות של המתקן וכן הלאה וכן הלאה, ויש לכן לא מעט עבודות שמנסות לעשות את זה. זה מאוד קשה, אולי היחסון עצמו אולי פחות קשה, אם כגם מאוד מאתגר, אבל קריאה וכתיבה מהירים זה אולי החלק היותר מאתגר, ובהחלט עובדים על זה. גם בצד האקדמי, גם בצד המסחרי, עובדים על זה. אוקיי, מעניין. אני רוצה לשאול אותך שאלה שאולי קצת אישית, אם היית חוזר אחורה, נגיד, לפני 10 שנים, והיו אומרים לך, עוד 10 שנים נוכל לעשות את הדברים האלה, ולמצוא את האדם הדניסובי, ולראות איך הוא נראה, היית מאמין שיהיה אפשר לעשות את זה? אני חושב שלא, ואני חייב להגיד לך איך זה קרה אצלי במעבדה, כי היה פרויקט הגנום הניאנדרטלי. אני חוקר אבולוציה, כשאני מסתכל על DNA, זה מה שאני עושה כבר הרבה שנים, ועסקתי בכל מיני דברים, לא בהכרח ב-DNA עתיק, ומה שקרה זה שבדיוק לפני 10 שנים, יצא הדראפט הראשון של הגנום של האדם הניאנדרטלי. ואני זוכר שבשבילי זה היה כמו מין התגלות, אמרתי, מה? איך זה יכול להיות? ואז אני זוכר שלקחתי איזשהו סטודנט שאז היה אצלי במעבדה, והלכנו לשתות קפה או משהו, ודיברנו על המאמר הזה, ואמרתי לו, תקשיב, פה במאמר הזה בטוח יש פריצות דרך מדעיות של העתיד, שאנחנו לא מדמיינים עכשיו,
בו חייבים להתעמק בתחום הזה ולהיכנס לתוך התחום הזה. ממש לא האמנתי עד אותו רגע שאפשר יהיה להגיע לזה, וברגע שזה יצא, היה נראה לי שהשמיים הם הגבול מבחינת לאן אפשר לקחת את זה. אז אם אנחנו משתמשים ככה באותו נקודה, שאתה יודע, לפני 10 שנים לא יכלת לדמיין כמה מהר העולם מתפתח, נניח עוד 10 שנים, תן לנו ככה איזה המצב הכי אופטימי, כאילו משהו מדהים שיקרה אולי עוד 10 שנים. אני לא אתפלא שיהיה לנו פארק ממוטות, שאפשר יהיה ללכת ולבקר בו ולנסוע באוטו בין ממוטות. מדהים. טוב, אנחנו מחכים לזה. יפה. אז יש לנו עוד משהו כמו 10 דקות למפגש. בוא נדבר רגע על חיות שנכחדו חוץ מהממוטה. בארצות הברית, כשהגיעו מהגרים ראשונים, הם גילו שם שיש יונה שנקראת יונה נודדת, והיונה הזאת הייתה טסה כמו להקות ענקיות כאלה, והיו ממש, אני חושב, מיליארדים מהיונה הזאת. באותם ימים אי אפשר היה לאכול, נגיד, פרה או משהו כזה, אי אפשר היה לשמר את כל הבשר, אז יונה זה היה מצוין, כי היית יכול לאכול את היונה לארוחת ערב, ככה כל המשפחה, ואז התחילו לצוד את היונה הזאת וצדו וצדו וצדו, עד שבערך לפני 100 שנה היא נכחדה לחלוטין. יש את הזאב התסמני באוסטרליה, ודיברת על הדודו קודם, ויש לנו גם את הקוואגה. האם את החיות האלה גם, אתה חושב שנראה בקרוב, חוזרות לחיים? כן, ואני יכול להגיד לך שבכל אחת מהחיות שהזכרת, יש היום קבוצות מחקר בעולם שהפרויקט המוצהר שלהם זה להחזיר אותן לתחייה. למשל, היונה הנודדת, שהזכרת, שמת זה לא להאמין, זה היו להקות של מיליונים, והיום לא נשאר אף אחד, אבל יש מלא יונים כאלה במוזיאונים, בפוחלצים, והצליחו, והיום יש כבר את ה-DNA שלהם, באיכות טובה, ויש כבר קבוצות שעובדות על להחזיר אותם לתחייה, ואותו דבר עם הזאב התסמני, יש לנו היום את ה-DNA שלו, וחושבים להחזיר אותו לתחייה, וכן עוד על המון המון יצורים שלא הזכרנו פה. מה שקורה עם הקואגה, זה אולי משהו שהוא קצת אחר. הקואגה זה מין, כמו מין סוג של זברה, שהיא חצי גוף אחורי עם יותר פסים, חצי גוף קדמי כמעט נראה כמו סוס, בלי פסים, משהו מוזר כזה, וקצת דומה ליונה הנודדת, הם היו חיים בלהקות ענקיות בדרום אפריקה, והם היו שם מאוד נפוצים, עד שהגיעו המתיישבים הלבנים, והביאו אותם להכחדה, ובעצם לפני 150 שנה בערך, נעלמו הקואגות. והצליחו להפיק DNA מהקואגות האלה. ומתוך זה שהצליחו להפיק DNA, הבינו משהו מאוד, מאוד מעניין. הצליחו להבין שיש איזושהי זברה, שהיום היא מאוד מאוד נפוצה, שהיא מאוד מאוד דומה גנטית לקואגה. אז זה הביא לכמה אנשים רעיון, והם החליטו להחזיר את הקואגה. אבל איך הם עושים את זה? יש היום, אם אתם נוסעים לבקר בדרום אפריקה, אתם יכולים לראות, ללכת לבקר שם, יש חוות קואגות. בחווה כזאת, לקחו את אותה זברה שהיא לא קואגה, אבל היא קרובה אליה, והתחילו לתת להם להתרבות. ובכל דור, הם בחרו את אלה שנראים הכי דומים בצורה חיצונית לקואגה, ורק אותם הם לקחו להתרבות הלאה. וככה, עם הדורות, הולכים ומקבלים צאצאים שהם יותר ויותר נראים כמו קואגה. ויש כמה חוות כאלה, והם כל הזמן מחליפים בינם לבין עצמם, מין כאילו קואגות כאלה, על מנת לרענן את הגנטיקה, וזה ממשיך עד היום הזה, ואתם יכולים לראות את זה. יש פה אבל בעיה, משום שמה שהם עושים, הם מחזירים לעולם משהו שרק נראה כמו קואגה, אבל מבחינת ה-DNA, זה לא DNA של קואגה, זה משהו אחר. אז אם נרצה באמת להחזיר את מה שהיה פעם קואגה, זאת לא הדרך, אלא נצטרך לעשות משהו כמו מה שאמרתי, דרך שינויים ב-DNA. אוקיי, שזה משהו קצת אחר. יש לנו פה שאלה, בואו נראה מי שאל אותנו את השאלה. תכף אני אראה מי שאל את השאלה, אבל שאלו איתמר ועמל, האם באותה תקופה, נגיד של האדם הניאנדרטלי, ההבדלים בין גברים ונשים היו אותו דבר, זאת אומרת, כמו היום למשל, או שהם היו יותר קרובים אחד לשני? באופן כללי, אצל בני אדם, יש התקרבות של גברים ונשים. יש הרבה מאוד יצורים בטבע שיש להם פער גודל,
הרבה פעמים זה פער גודל דברים בין זכרים לנקבות, יש חיות שזה ממש קיצוני, כמו מי שמכם ביקר בקליפורניה, יש שם פילי ים שהזכר הוא שוקל פי כמה וכמה מהנקבה. אצל בני אדם יחסית ההבדלים האלה הצטמצמו, גם אצל הניאנדרטלים זה כנראה די דומה. באופן כללי אנחנו בעלי חיים שההבדל קיים בגובה ובממדים, אבל הוא לא דרמטי כמו שאצל, נגיד אצל גורילות, הוא דרמטי לגמרי. אצל בני אדם הוא הרבה יותר מעודן ההבדל הזה. אז אוקיי, אז יש לנו, יש שינויים, אבל אתה אומר כאילו זה מאוד תלוי על, על איזה גם סוג של בן אדם, הדניסובי אולי הוא אחר, והניאנדרטלי יכול להיות אחר מאשר בני אדם. נכון. אוקיי, מעניין. יש לנו פה עוד שאלה אחת, אנחנו ממש ממש לקראת סיום. רציתי לשאול אותך, מה הכי קשה בחקר ה-DNA העתיק? הכי קשה זה... לבדוק את הדברים. נניח אני אומר לך עכשיו, תקשיב, ויש לנו דברים כאלה אצלי במעבדה, מצאנו שבמוח, הרי כל הזמן אנחנו מנסים למצוא הבדלים בינינו לבינם, ואחד הדברים שהכי מסקרנים אותנו זה מוח. האם יש בינינו הבדלים במוח? עכשיו, אנחנו יודעים שהנפח, או הגודל של המוח, הוא פחות או יותר אותו גודל, אבל הסידור שלו הוא קצת אחר. אנחנו רואים את זה, כי הגולגולת היא טיפה שונה, יש איזשהו סידור אחר, ולאף אחד היום אין תשובה לשאלה, האם המוח שלנו ושלהם עבד אחרת או שלא. אין תשובה לשאלה. אז אנחנו היום, חלק גדול מהמחקר שאצלי במעבדה, מתרכז בלנסות להבין, שוב, איזה גנים עבדו בצורה קצת אחרת, במוח שלנו ושל הניאנדרטלים. וכשאתה שואל אותי מה קשה, הדבר שלי הכי קשה זה לבדוק את זה. אוקיי, יש לנו עכשיו גן מדהים, שאני חושב שהוא עשה משהו שממש קשור בהתפתחות של בני אדם מודרניים כמו שהם, באפשרות שלנו ליצור חברות גדולות. עכשיו לך תוכיח, אין לנו ניאנדרטל שאנחנו יכולים לבדוק עליו את זה, אין לנו מוח של ניאנדרטל שאנחנו יכולים לבדוק עליו את זה. אז היכולת להוכיח שבאמת את במוח הניאנדרטלי הגן הזה היה שונה, זה מאוד מאוד קשה. במאמר שלנו למשל, שפרסמנו על תיבת הקול, שבו הצלחנו להראות שהיה הבדל גדול בתיבת הקול, היינו צריכים לעבוד במשך המון זמן ולייצר 50 מין בדיקות שונות או ניסויים שונים שיוכיחו את ההבדלים האלה, זה היה מאוד מאוד קשה. ותיבת קול זה יותר קל ממוח, כלומר, היכולת ללכת וממש להוכיח שזה מה שקרה באמת, משום שאין לך ניאנדרטל, היא מאוד קשה. יפה, ומה אתה מקווה במחקרים שלך למצוא אולי בשנים הקרובות? מה אתה חוקר היום? אז אני מנסה למצוא היום הרבה דברים שקשורים, זאת אומרת, קודם כל השאלה הכללית היא, מה הופך אותנו לבני אדם מודרני? מה ב-DNA שלנו השתנה וגרם לנו לזה שפיתחנו טכנולוגיה כזאת מדהימה שאני היום מדבר אליכם פה מהבית שלי, וכל אחד נמצא פה במקום אחר, ויש פה אנשים מארצות הברית ומבלגיה, ואנחנו עשינו את כל זה, ואנחנו חיים בכל העולם, ואנחנו מין ש... איזשהו מין של בעלי חיים שהצליח באיזושהי צורה יוצא דופן, ומאוד מעניין אותי להבין במעבדה מה בנו, מה ב-DNA שלנו מאפשר לנו את היכולת לעשות את זה. ובמיוחד דברים שמעניינים אותי עכשיו, הרבה מהם קשורים במוח ובהתנהגות. יש לנו כל מיני רעיונות לגבי איזה תהליכים, ואני מדבר רק על תהליכים גנטיים שקרו ב-DNA, אפשרו לנו למשל לייצר קשר בין מאות אנשים, או לייצר שיתופי פעולה בין מאות ואלפים ואפילו הרבה יותר ובמיליונים של אנשים, בעוד שלמשל שימפנזים לא יכולים לעשות את הדבר הזה, הם חיים בקבוצות קטנות. אז זה אחד מהנושאים שאני מתעסק איתם, ויש עוד הרבה פרויקטים. טוב, אז זה יהיה מעניין, אני מקווה שעוד 10 שנים במקום ככה בזום, נוכל כולנו להיפגש בגן החיות המשוחזרות, ונראה שם את הדודו, והזאב התסמני, והקואגה, ונראה ממוטות, ואולי נאכיל קצת את הממוטות התינוקות, זה יכול להיות
ממש ממש מגניב לדעתי. זהו, אנחנו נעשה עוד מפגשי זום ממש בקרוב. אני רוצה להודות לפרופסור לירן קרמל, וכמובן, הכי חשוב להודות לכם, לכל המשתתפים. הייתם ממש ממש נהדרים, ממש כיף לראות את כולכם, הרגשתי כאילו אנחנו יושבים כולנו באיזושהי הרצאה, אז ממש ממש כיף שבאתם, ונתראה במפגשים הבאים, ושיהיה לכם כיף. זה חשוב. תודה לכולם. ביי חבר'ה, להתראות.